באיזה קטע לעבור מתל אביב, נתי? באיזה קטע? לעשות משהו, להציל את עצמי. כן, ומה תעשי בערי ירושלים? אני אגור ביחידה אצל ההורים שלי, שקט שם ובטוח שם. אני לא מאמין שאנחנו מדברים על זה. אני ממש לא מאמין שאנחנו מדברים על זה. ניסו צודק, אני יכולה לעשות פה 13,000 שקל בחודש בשקט. ניסו מנסה לסכסך, אם את לא שמה לב. אתה חולה נפש. כן, אז למה הוא הכניס לך את הג'וק הזה לראש, אם לא להפריד בינינו? ואני לא נורמלית. נתי, זה הבית שלנו. ואת המשפחה שלי, את לא יכולה לעשות לי דבר כזה. אבל אני רוצה ילד. אז תעשי ילד, בתל אביב. אני צריכה את העזרה של ההורים שלי. ומה אני? לא יכול לעזור? נו, זה לא אותו דבר. נתי, אני מכיר אותך. אני אומר את זה לטובתך. את תתחרפני שמה. לטובתי? כן, את בחורה אורבנית. אתה בחורה אורבנית. אתה כולה מפחד לשלם שכירות. לא, אני לא מאמין שאמרת את זה עכשיו, נתי. מה אמרת? אני לא מאמין. על כסף את מדברת איתי? זה הבית שלנו, נתי. ואיך בכלל את לא רואה שכל מה שניסו מנסה לעשות זה להגיע אליי דרכך? חתיכת קקה מרוכז בעצמו. בבקשה, קקה מרוכז בעצמו. גם את זה למדת מניסו. אתה יודע מה? אם עד עכשיו התלבטתי, אז עכשיו אני בטוחה. אני עוזבת את תל אביב. ופאק יו, תתמודד. סבבה. סבבה, נתי. אני אתמודד. יופי. אני בא.